פרק ו. הוי השאננים בציון והבוטחים בהר שומרון, נקובי ראשית הגויים, ובאו להם בית ישראל. עברו חלני וראו, ולכו משם חמת רבה, ורדו גת פלשתים. הטובים מן הממלכות האלה, אם רב גבולם מגבולכם, המנדים ליום רע, ותגישון שבט חמאס, השוכבים על מיטות שן, וסרוחים על ערסותם, ואוכלים קרים מצון, ועגלים מתוך מרבק, הפורטים על פי הנבל, כדוד חשבו להם כלשיר, השותים במזרקי יין, וראשית שמנים ימשחו, ולא נחלו על שבר יוסף. לכן עתה יגלו בראש גולים, ושר מרזח זרוחים. נשבע אדוני אלוהים בנפשו, נאום אדוני אלוהי צבאות, מתאב אנוכי את גאון יעקב, וארמנותיו שנאתי, והסגרתי עיר ומלואה. והיה, אם יוותרו 10 אנשים בבית אחד ומתו, ונשאו דודו ומסרפו להוציא עצמים מן הבית, ואמר לאשר בירכתי הבית, העוד עמך, ואמר אפס, ואמר הס, כי לא להזכיר בשם אדוני. כי הנה אדוני מצווה, והיכה הבית הגדול רסיסים, והבית הקטון בקיעים. הירוצון בסלע סוסים, אם יחרוש בבקרים, כי הפכתם לראש משפט, ופרי צדקה ללענה. השמחים ללא דבר, האומרים, הלא בחוזקנו לקחנו לנו קרניים, כי הנני מקים עליכם בית ישראל, נאום אדוני אלוהי הצבאות, גוי, ולחצו אתכם מלבו חמת עד נחל הערבה.